וואי וואי וואי. וואי וואי וואי. אין על הטויוטה ואין על הנהגת. אין הנהגת, כפיים חבר'ה, כפיים. כל הכבוד, גילי, גילי, גילי. גילי. עצרתי אותה. איזה מתח, למה כולם בשקט? וואליה! וואליה. אנו לאט. מלן, אני אשמור אותנו. אלוהים ישמור אותנו, אלוהים. יש! יש, עשית זאת. עשית זאת, אמנון, עשית. הטרקטור עשה את זה. לא, עשית את זה כמו גדול, אמנון.